אנחנו מחפשים חיים, מחפשים פה, מחפשים שם כל מיני סגולות כאלה ואחרות, וזה מצוין וזה טוב, מחפשים גם ברכות מרבנים, זה גם מעולה. אבל יש דבר נפלא שאנחנו איפשהו מפסידים את זה פעם אחר פעם. קוראים לזה ביזיונות. אומרים לי, כבוד הרב, באמת, ביזיונות, זה מה שאתה מציע לנו פה. דלג איתי מהסיפור הזה, זה לא נעים. זה לא נעים, אבל מדובר פה על אוצרות עתק. אוצרות עתק שכשאתה חוטף את הצעקה בבן אדם, ואתה עומד עכשיו ונותן את הנשימה עמוקה, את עומדת עכשיו לפני שאת פותחת את הפה, את שותקת, שותקת. אותם, הרגעים האלה של השתיקה, הם מחוללים בשמיים מהפכה. בשמיים מסתכלים על אדם ששותק כמשהו אחר לגמרי. דבר ראשון, יש לנו את מאמר הגמרא, המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו, כמו שאתם שומעים, על כל פשעיו. זאת אומרת שאם אתה הרגזת אותי, אם אני חייב רוצה לצעוק ולהעיר ולכולי וכולי וכולי, ולהמשיך לפתח פה את הוויכוח ואת כל העצבים, ואני לא עושה את זה, אבונותיי נמחקים. מעבר לזה, סתם בואו נחשוב את המעלה של השתיקה הזו בתוך כדי שאתה רוצה לצעוק. קודם כל, יש כלל, כשיש ויכוחים, אם אין צד שני, אז הוויכוח נגמר. ברגע שיש צד שעונה, אתה צעקת, אני עניתי לך, אתה גרמת את הטון, גם אני הרמתי את הטון. מה הרווחנו פה? מריבה, הקפדות, עצבים, לשון הרע וכל היחס שיש. ברגע שאנחנו שתקנו, אתה צודק, סליחה, מחילה, טעיתי, מבקש סליחה, פעם אני לא אעשה את זה. סליחה, באמת, סליחה, באמת סליחה. אבל האדם השני שתק. המריבה הפסיקה, אין עצים, אין אש, פשוט מאוד, מה הרווחנו? באותם רגעים של השתיקה, למרות שזה מאוד קשה, התעלנו לפסגה רוחנית אחרת לגמרי. אנחנו הופכים להיות אנשים הרבה יותר מרוממים, הרבה יותר מזוכחים, הרבה יותר תיאורים. מעבר לזה שחטאים נמחקים, אנחנו מקבלים ישועות מעל הטבע. צדיקים אומרים, אם אתה מחפש חיים, תחפש את הקטעים האלה שבאדם מרגיז אותך, תחפש את הביזיונות, תחפש את האדם שצועק ואתה עכשיו שותק לו. אותם רגעים, אתה הופך להיות קדוש אדיר, שפיך יכול לבקש מה שהוא רוצה ולברך את מי שהוא רוצה. סיפורים האלה מפורסמים. לא סתם הצדיקים אומרים, תשתוק ותשתוק ותשתוק ותעביר ותעביר ותעביר, הסיפורים עד אלפים ורבבות. בואו תשמעו סיפור. אישה, היה לה ורידים ברגליים, הוורידים התנפחו וזה גרם לה לכאבים עצומים. אמרו לה שיש איזה רופא, מומחה גדול, שעוד חצי שנה יש תור. אמרה, אני הולכת על זה. אחרי חצי שנה הגיע לשם באיחור גדול, הדוקטור התפוצץ עליה, ועשר דקות הוא יורד עליה ומשפיל אותה, השפלות נוראות והיא שותקת. אבל הרגש הביזיונות כאלה שהעדיפה למות באותם רגעים. והוא, אחרי עשר דקות, הצדיק הזה גומר את העבודה, והוא מתחיל לתת את הטיפולים שלו, לא יודע, אותו דוקטור שמבין את העניינים האלה. היא חוזרת הביתה, יוצאת החוצה ואומרת, ריבונו של עולם, אני קראתי סיפורים שכאשר אדם שותק, שמבזים אותו, יש לו כוח אדיר לברך אנשים אחרים, אז אני רוצה לברך את עצמי עכשיו. והיא אומרת, ריבונו של עולם, אני מבקש ממך, בזכות הביזיונות שקיבלתי, שלח לי רפואה שלמה. היא מספרת, אני לא נאלץ להשתמש עם כל התרופות שהאדם הזה נתן לי, פשוט קיבלתי את הרפואה בצורה פלאית בלי לעשות שום דבר. החלמתי, ברוך השם המבורך. זו יצאת פלאים לישועות שכל אחד צריך. אתה מקבל כוחות, אתה מקבל קדושה, אתה מקבל כל הטוב שבעולם, הכי מקרים. זה לא קל, בוא נתפלל על זה, על הנפש שכפר לכל תהיה, בוא נתחזק עם זה, בהצלחה.